אין שום בעיה. כן? זה כל כך פשוט לסדר אשרה? לא, זה לא פשוט, אבל זה בהחלט אפשרי. רוב האנשים שעובדים בחו"ל עושים את זה על בסיס מקצועי. זאת אומרת, אם נתייחס בנפרד מאוחר יותר לכל החבר'ה הצעירים שרוצים לעבוד כמה חודשים בדרך מאל, תוך כדי הטיול, אז רוב האנשים שרוצים לעבוד באיזשהו מקום ברחבי העולם עושים את זה על מנת לצבור ניסיון מקצועי, או על מנת להעניק מניסיון מקצועי שהם כבר צברו. וברוב המקרים זה אפשרי. הנושא הזה עלה לכותרות בזמן האחרון, כי ב10 שנים האחרונות יש מגמה גוברת והולכת, גם בישראל, של החמרה רבה מאוד ביחס לאנשים שעושים את זה בצורה בלתי חוקית. כן. במיוחד מאז ספטמבר, 11 בספטמבר. ארצות הברית הצטרפה לזה אחרי ספטמבר 11, והיא גררה בעקבותיה מסיבות שונות גם מדינות נוספות. זה מעניין שההגדרה שלך היא מומחה בדיני ניוד, והיום עם המצב הכלכלי בעולם, ניוד זה אולי אחד הדברים שיותר יעלו, כי אנשים יחפשו מקורות פרנסה, לא רק בישראל וגם בעולם אולי, כל אדם ינסה לעבור למקומות אחרים כדי לחיות. אז ישראלי שהוא מהנדס, עוסק בתוכנה, איש מחשבים, איש הייטק, יזם נדל"ן, שרוצה לעבור לגור היום בארצות הברית לעבוד שם, מה הוא צריך לעשות? קודם כל הוא צריך לחפש גורם אמריקאי שייתן לו חסות. אם הוא קבלן ישראלי או איש עסקים ישראלי, הוא יכול להכיר, או שבעל חברה או מנהל בחברה. כן. לאו דווקא הבעלים. אדם שעובד בחברה ישראלית שרוצה להרחיב את עסקיה לארצות הברית, בדרך כלל פותחת בארצות הברית חברה מקומית, שזה הליך טכני פשוט מאוד. כן. ואותה חברה יכולה לתת חסות לאותם עובדים ישראלים שעוברים לעבוד בארצות הברית. זאת אומרת, באופן עצמאי אי אפשר לעבור ולבקש משלטונות ארצות הברית אשרת עבודה, רק אם מישהו מזמין אותך. באופן עצמאי זה ניתן לעשות במסלול של משפחה. אם יש לך קרוב משפחה שהוא אמריקאי, בדרך כלל אם אתה נשוי לבן בת זוג אמריקאית או בן להורים אמריקאים, או מה שאנחנו רואים הרבה מאוד, נולדת בארצות הברית, שההורים שלך למדו שם באוניברסיטה. ברי המזל. כן. כן. יש די הרבה מאלה, או אתה לא צריך להיות בר מזל, אתה יכולה להתחתן עם בר מזל. כן. כן. שגם לזה צריך מזל. שזה מזל בפני עצמו, אבל אנחנו מרחיבים את המעגלים, כן? וזה מסלול נוסף, אבל המסלול הזה, כמו שאמרת, הוא די נקבע בלידה. ברגע שנולדת להורים שאף אחד מהם אין לו אזרחות אמריקאית, אז נשארה רק האופציה להתחתן. לא, אבל אם נולדת להורים פולנים למשל, יכול להיות שאתה יכול להוציא עכשיו אזרחות פולנית ולעבוד באירופה. נכון. גם באירופה אתה צריך שמישהו יזמין אותך? כן. The way I like it. סמסונג טאץ' מציגה את ביט די-ג'יי עם המיקסר הייחודי ועולם שלם של ווידג'טים. בעצם בכל מקום בעולם, גם בישראל, אם אתה רוצה לעבוד כאן בתור אזרח זר, אתה צריך שמישהו יזמין אותך. גם בהודו, בסין וגם באפריקה ובדרום אמריקה. הדרישה הזאת היא משותפת לכמעט כל מדינות העולם שאני יכול לחשוב עליהן בזה הרגע. אז יש לנו סטאר הייטק אחד רק, שרואה אותנו עכשיו, ורוצה לעבוד בארצות הברית, הוא צריך שמישהו יזמין אותו, אז הוא כדאי שהוא ישלח קורות חיים לחברות אמריקאיות, או ייצור איזה קשר שמה. יש היום, אם הוא מפוטר הייטק, אז אני מניח שהוא יודע לתפעל מחשב, והוא יודע להיכנס לאינטרנט, ואני אגלה לך סוד שאף אחד לא יודע אותו. יש אתרים באינטרנט שמיועדים לחיפוש עבודה, ואתה יכול להכניס את המקצוע שלך שם ולקבל כמות גדולה מאוד של מקומות עבודה זמינים במומחיות שלך, רלוונטיים מבחינתך. אני יכול להגביל את זה בצורה גיאוגרפית או ברמות שכר, תפקידים וכו'. ואז אתה פונה אליהם, ואם אתה מתקבל אל העבודה, אז בדרך כלל החברה תיתן לך חסות. הבעיה כרגע בארצות הברית, שבגלל האבטלה, המצב של הכלכלה האמריקאית, הרבה יותר פשוט, זול ומיידי למצוא עובד מקומי. זה גם חרוז, אבל זאת גם המציאות. כן. אבל אתה יודע, אני רואה לפעמים הודעות שבאוסטרליה, נגיד, דרושים עכשיו, או בקנדה, דרושים עכשיו
מהנדסי בניין מרחבי העולם. זה משהו שהממשלה מפרסמת אותו, ואז אתה יכול לפנות. תראה, בקנדה, יש מדינות, לא נכנסנו לזה, אבל קנדה ואוסטרליה, למשל, שהזכרת בצדק, אלה שתי מדינות שבכל אחת מהן קיימת רשימה של מקצועות שנמצאים במחסור. איזה למשל? אתה יודע על כאלה? למשל, אפשר להפסיק את השידור, את רוצה להרוז ולנסוע כאילו? לא, אוסטרליה זה אחלה מקום. נכון. תראי, לעניות דעתי, יש בעולם המון מקומות אחלה, אנחנו חיים במקום האחלה מכולם. אני בעד. באוסטרליה רק לפגוש בין הקנגרו לפרה בדרך כלל. לא, אני מסתובב די הרבה ברחבי העולם. כן. מה דרוש באוסטרליה? באוסטרליה דרושים להם בעיקר אנשים ממקצועות טכניים ואנשים בעלי השכלה גבוהה וניסיון. עכשיו, הרשימות האלה מתעדכנות ומשתנות כל הזמן, ואפשר למצוא אותם באינטרנט, באתרים של המדינות. כן. בקנדה, למשל, זה גם הולך לפי המדינה. באלברטה דרושים מקצועות אחרים, מה שבססקצ'ואן, שזה מחוז אחר כן. בקנדה. אחיות, למשל, זה מקצוע שנמצא בדרישה גבוהה מאוד. בכל העולם. כן, זה יש חסר באחיות. ברוב מדינות העולם. ובמיוחד ככל שעולים בסולם הדרגות של האחיות, זאת אומרת, אחיות חדרי ניתוח. בקליפורניה האחות יכולה להרוויח היום יותר מרופא. אבל השאלה אם הוצאות המחיה הן לא גבוהות יותר מאשר מהארץ, כי אחיות דרושות גם פה. נכון, זאת גם ההשוואה הנכונה. אבל לזה אנחנו לא ניכנס, אני מניח, לנושא של השוואת שכר. אבל השוואה הנכונה בין המדינות היא עלות המחיה. כמה אתה מרוויח... אז באיזה מדינה הכי כדאי לגור? ישראל. כן? פה מרוויחים הכי הרבה יחסית לעלויות המחיה? לא, אבל יש פה את איכות חיים הכי טובה. טוב, ציונות זה בתוכנית אחרת. אז בכל זאת, צעד ראשון למי שחושב על זה? אבל תראי, במי שרוצה לעבוד בארצות הברית כמה שנים, או בכל מדינה בעולם, עושה את זה בדרך כלל כדי לרכוש ניסיון או להתקדם. היום, אם אתה רוצה, ברוב החברות נעשו יותר ויותר רב-לאומיות. במיוחד מאז נפילת חומת ברלין, עליית הטלפון הסלולרית, כניסת האינטרנט. היום כמעט לכל חברה יש נציגויות במדינות שונות, ואתה לא יכול להתקדם בחברה שאתה עובד בה, ולא משנה איזה חברה, אם אתה לא מכיר תרבויות אחרות, לא נחשף אליהן, אתה לא מביא למטה מומחים ממדינות אחרות. כן. ולכן הנושא של רילוקיישן בצורה כזאת או אחרת, אישית, הוא הפך להיות מרכיב טבעי או כמעט חיוני בקריירה, בהתקדמות המקצועית של הרבה מאוד אנשים. כן. ואנחנו רואים דרך אגב שתופעה חדשה של 3-4 שנים האחרונות, בגלל שיש שתי קריירות במשפחה, אנחנו רואים תופעה גוברת והולכת בצורה, ההתגברות היא מאוד משמעותית, של משפחות שנשארות לגור במקום אחד, ורק בן זוג אחד עושה רילוקיישן, מה שאנחנו קוראים שישי שבת. הוא נוסע ביום ראשון, חוזר ביום שישי. אנחנו רואים את זה בישראל לגבי אנשים שעובדים במזרח אירופה. אני מכירה אחד מוסקבה? זה מזרח אירופה. זה מזרח אירופה מבחינתך? מה? כן. אבל מצד שני אנחנו רואים את זה גם בקרב מומחים ישראלים שעובדים באפריקה, כאשר יש להם ילדים בגיל בית ספר, והם לא מוצאים פתרון מקומי, משאירים את המשפחה כאן ובאים אחת לתקופה. תקחי בחשבון שבית ספר יהודי בארצות הברית, לעובד של חברה ישראלית, עולה $20,000 לשנה. וואו. ואז אם יש לך ילד אחד. ילד אחד. בסדר, השאלה כמה אתה מרוויח, עוד פעם. כן, אבל רק בית ספר $80,000 זה 4 ילדים, רק בית ספר $80,000, ואתה צריך את כל הדברים מסביב. אז אם אתה... זה בתנאי שאתה רוצה דווקא בית ספר יהודי. נכון. יש גם פאבליק, אנחנו היינו עם הילדים בארצות הברית. בסדר. בפאבליק. ולמדתי, בית ספר יהודי, ואז זה משפיע על התנאים שהחברה צריכה לתת לאותו אדם, אם הוא מתעקש על בית ספר יהודי. טוב, אנחנו נצטרך להסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך. תודה לכם. עורך דין קנטור. פרסומות, ועוד מעט אנחנו חוזרים עם פינצ'י.